אז כן, אנחנו ממש לפני שריקת הפתיחה, ממסמך אשדוד באדום, מערכת כאן את מכבי עירוני קריית אתא, מקום 11 בליגה א' צפון. ומה שמעניין, ככה עברתי על ההרכבים, תכף נספר לכם גם בדיוק את השחקנים, אבל רגע בואו נראה, הנה הזדמנות ראשונה, והכדור הזה בפנים 1-0! עוד לא התחיל המשחק, אפילו לא עברה דקה, ו-1-0, לזכותה של אשדוד. ודרך נראה מי זה השחקן. לדעתי זה דין דוד, לפי המהירות, אבל יכול להיות שאני צועק. לא, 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 דין דוד בכלל לא פתח שזה מיכאל אוחנה. אוקיי, וואלה, הוא נראה סילון פתאום. קצת נפגע, קצת נפגע. השוער של אשדוד. אז זה באמת זמן טוב לתת לכם את ההרכבים. אז אם בקריית אתא יש 5 בני 30 פלוס, באשדוד יש 9 ילדים בני 22, 21 ופחות. האמא שלי בדרך. אשדוד רוצה, רוצה מאוד. קינדה נותן את זה. יש שם 4 אדומים בתוך הרחבה. אינברום! עוד כדור שהולך החוצה. אבל זה סיפור. זה קורה גם עכשיו. מיכאל אוחנה ברחבה מול ברקאי. וואו, הדבר הזה, בעיטה אדירה של בן זקן, אבל הכדור מעל המשקוף. קריית אתא יוצאת להתקפה די נדירה. אין מי שיקח את זה, סימן טוב! הנה הזדמנות של סימן טוב פנימה! אחת אחת! לא יאומן! אבל קריית אתא משווה כאן לאחת אחת! שחר סימן טוב, האיש שמנהל את העסק במרכז המגרש, מנצל כאן את ה... היסוס הגדול הזה ברחבה, וזה אחת אחת. אוחנה, אוחנה, האם הולך על ביתה מכאן? אוחנה מכניס את זה פנימה. זריאן צריך לגמור את זה. זריאן, עוד הצלה, והכדור הזה על הפנימה. 2-1 לאשדוד. חן זריאן כובש דקה 84. אני מסכים איתך לחלוטין, אבל היא רוצה לעלות, וזה מה שחשוב. בוא נראה עכשיו את אינברום, אולי עוד אחד, לא! כדור עובר מעל המשקוף, וזהו זה, שריקת הסיום, אשדוד מנצחת 2-1, שער ראשון של זריאל בדקה הראשונה, שער נוסף של חן זריאל, שער הניצחון, תודה. ובתווך שחר סימן טוב שעשה את האחת אחת.